אוהד, אתה מוכן למנות ביחד איתי, ביחד עם החברים, את מספר הבלונים? בואו נמנה. אז החברים, אורחים, נמנה ביחד? כי ארבל בשלנו, אורן שלנו, הוא בן הסתכלתי, ראיתם מה קרה לי? הסתכלתי רגע על ארבל, ופתאום התבלבלתי. אז בטוח שזה אורן שלנו, בן 3. אבל אתם יודעים מה? אורן, אתה רוצה שנשחק עם אבא משחק? כן? אז אני מזמינה את אבא למרכז המעגל. לבד הסכם. איזה אבא אמיץ. יש לנו אבא במעגל. יש לנו אבא במעגל. יש לנו אבא במעגל. איזה שמחה וששון. נכון. עכשיו את אבא של אורן, שקוראים